אז שלום לשכבת ט'. אני רוצה לפני, אני שמח על ההזמנה שהזמנתם אותי. אני רוצה לומר את הדברים, כמובן לכבוד יום הכיפורים, ואני רוצה לומר אותם לפני הכל, לעילוי נשמתו של בן דוד שלי, שלפני פחות מחודש הוא היה חוקר באוניברסיטה, כמה שנים גדול ממני, מילדים פחות או יותר בגילכם, ולפני פחות מחודש הוא התהלך, הוא היה חוקר באוניברסיטה, ופשוט רגע אחד, הלב שלו הפסיק לפעול, והוא נפל ומת, וזה היה אסון גדול. כאמור, יש לו ילדים בגיל שלכם, וקראו לו יונתן סגיב. ולפני שאני אתחיל, אני לא רק רוצה לומר דבר, שהדברים נאמרים לזכרו, ולעילוי נשמתו, ול30 שלו שמתקרב, אלא גם לזה שהמעלות והמידות שלו, המעלות והמידות שהיו לו, היו ייחודיות. אני רק אזכיר אולי סיפור אחד שהבת שלו סיפרה לי, עד כמה הוא ידע ללמד זכות על עם ישראל ובכלל, וכשהם עלו לרגע הביתה, מהרכב והחנייה, ופגשו את השכן, והשכן התחיל לשטוף אותם בצעקות ובתלונות ובדברים, ואז הוא, ככה היא כבר מתמלאת בעצבים על השכן, רוצה לפרוק את כל מה שיש לה בפנים, אבל פתאום ראה שאבא שלה שומע ועוצר, ופשוט נכנס לביתה, וזהו, עכשיו היא מתעצבנת על אבא שלה, יונתן, בן הדוד שלי. והיא אומרת, אבא, מה זה הדבר הזה? הבן אדם הזה אמר ככה וככה, מה אתה שותק? למה אתה לא עונה לו? למה אתה לא מתחיל לפתוח את הפה? למה אתה לא מחזיר לו? ותגיד ככה וככה. הוא אמר, תקשיבי, הסתכלתי עליו כשהוא צעק עליי, וככה היה מלא, וראיתי לו בעיניים שהיה לו יום לא טוב בעבודה. ראיתי. עכשיו, תחשבו את הדבר הזה. אני לא יודע אם אתם מכירים אנשים כאלה, שיודעים להסתכל על מישהו שצועק עליכם, ותוך כדי שהוא צועק עליכם, מתעצבן עליכם, לראות בו משהו טוב. וואו, ללמד עליו זכות. אני לא יודע לעשות את זה. אולי יש כאן מי שיודעים. בן דוד שלי שהלך לעולמו ידע לעשות את זה, וזה רק דבר אחד ממגוון רחב של דברים שהלוואי והייתי יכול לעשות משהו. אולי בהמשך אני אספר איזשהו דבר נוסף, אבל אם כן, יום הכיפורים, אחת השאלות שאני תמיד שואל את עצמי ביום הזה שאני מגיע לבית הכנסת, לשמה התכנסנו כאן היום? מה קורה פה בעצם? אתם יודעים שפעם יש איזה ספר שאומר לזוגות איך לחיות חיים מאושרים. אתם יודעים, זוגות 50% מצליחים, 50% פחות. והיה שם 3 דברים, אחד מהם אומר, תדברו כל יום בסוף היום, תצאו פעם בשבוע ביחד, ופעם בשנה תיקחו חופשה של כמה ימים. האמת לא הצלחתי ברוב הדברים, אבל דבר אחד הצלחתי, פעם בשנה אני מקפיד בתחילת השנה לקבוע לי ולאשתי שנחיה כמה ימים לבד. ואז קורה דבר מאוד מעניין, פתאום אני מתחיל קצת להיזכר בחופשה הזאת מי אני ומי ולמה בכלל התחתנו. אתם יודעים, בטח אתם רואים את ההורים שלכם, החיים שלהם מלאים בחשבונות שצריך לשלם, במשימות אינסופיות, בכלים בכיור, בלהכין את הזה לשבת, בלסיים את השבת, בלפרק את הכלים של שבת, והם בעצם באיזשהו מקום לפעמים שוכחים ממה הכל התחיל. ואחת לשנה הזאת פתאום מזכיר לי למה אני בכלל, למה אנחנו ביחד. וזה עוזר לי לשנה שלמה. אתם יודעים, אני מסתכל על אנשים שמגיעים ליום הכיפורים לבית הכנסת, ואני שואל, תגיד, מה הם מקבלים פה? הרי אתם יודעים, ביום כיפור בסוף אין ויסקי, אתם יודעים את זה, נכון? אין שם איזה קידוש בסוף, אף אחד לא יקבל קיגל ביום כיפור בסוף, נכון? אין גם איזה מופע שמישהו בסוף, תמתין עד סוף התפילה, יהיה לך משהו, תרוויח מופע. אין גם מופע, אין אף קומיקאי שיבוא לשעה שעה, אין כלום. מה יש שם? יש שם רק דבר אחד, יש שם את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, כשאני חושב על יום כיפור, אני יוצא משנייה את העיניים, ואני אומר, אני מדמיין שאני מגיע ליום הזה. כאילו בואו נגיד, תארו לכם יום שאני מספר לכם, שאפילו אנשים שבחיים לא מגיעים לבית הכנסת, תעצמו את העיניים, יגיעו לבית הכנסת. לא יכול להיות. יום שבו אנשים, שכל השנה נוסעים ברכב, ולכם ביום הזה הם יסגרו, ולא ייסעו ברכב. אני מנסה לתאר לעצמי את הדבר הזה, אני מאוד מתקשה. ואז אני פותח את העיניים ביום כיפור, ואני אומר, וואו, כל זה אפשרי.
יום הכיפורים זה יום שאנחנו אומרים עליו שעיצומו של היום מחפר, כלומר עצם זה שהגעתם ליום הזה הוא מחפר. ואני חושב שהדבר הראשון, התשובה הראשונה שאני נותן לי, למה אני ביום כיפור, מה היום הזה עושה לי, הוא פשוט מחזיר אותנו ל-24 שעות עם הקדוש ברוך הוא. וה-24 שעות הן קטנות, אני יודע שזה לא יהיה לעוד הרבה זמן, אני יודע שזה ייגמר עוד מעט, אבל ה-24 שעות האלה הן ממלאות אותי בכוח. הנשימה הזאת, הטעם, הריח של יום הכיפורים ממלא אותי לעוד, הייתי אומר כמעט שנה שלמה. זה דבר אחד, בלי שעשיתי שום דבר. אבל קורה עוד משהו ביום כיפור, ואתם יודעים שביום כיפור אנחנו חוזרים להאמין שאפשר לשנות. אתם יודעים, בתקופה הזאת העצובה שאנחנו נמצאים בה, יש שיר אחד שאני שומעים אותו מלא ברדיו, והוא כל פעם מחזק אותי. השיר הזה אומר תתארו לכם. והוא אומר תתארו לכם עולם יפה פחות עצוב ממשהו ככה. מכירים את השיר? נכון? תתארו לכם קצת אושר כי הוא כל כך נדיר כאן. והרבה פעמים ביום אני אומר, כן, תתאר לעצמך שהלילה לא קיבלת בשעה 1 בלילה, לא יודע אם אתם קיבלתם, אני קיבלתי התראה בטלפון שעוד מעט תהיה הזקה, חלקכם קיבלתם. כן, ואני, תודה. ואני אומר, תתאר לעצמך כן, שהיום לא יהיה עוד ילד שמרים טלפון כמו שאתמול ישבתי עם אמא כזאת, שהבן שלה מרים לטלפון ואומר לה, אמא, היא נכנס לעזה והיא מתמלאה בדמעות. תתאר לעצמך שהטלפון הזה לא קורה עכשיו. ותאר לעצמך שאין שם איזה איש שמביא לאשתו מה שקורה עכשיו הרבה פעמים, הוא אומר לה, קיבלתי עוד פעם צו גיוס, גם בחגים הקרובים. וכן אני אומר, תתאר לעצמך שמחר בבוקר לא יהיה עוד מישהו שהותר לפרסום. ותתארו לעצמכם שאתם הולכים כאן ברעננה ואתם לא רואים אף שלט צהוב שמספר, ותתארו לכם שעכשיו כל 49-8 החטופים והחטופה חוזרים. אתם יכולים לתאר את זה? אני זוכר, וזה לא היה מזמן, את הימים שבהם כל מוצא שבת זה היה פשוט מוצא שבת. מוצא שבת לא היה זמן שבו אתה רק שומע שאנשים יוצאים החוצה ומתחיינים שיחזיר. אני זוכר את התקופה הזאת, אני זוכר את הימים האלה. אתם גם זוכרים את זה, כי זה היה בסך הכל לפני 2 אבל יום הכיפורים אומר לנו תשובת צדקה, יכולים לשנות את רוע הגזרה, כלומר, זה לא חובה שזה יהיה החיים שלנו. לא צריך שמחר בבוקר יהיה תמונה של חייל אם מותר לפרסום. זה לא חובה, זה לא אמיתי. זה לא אומר שכך היה וכך יהיה. אפשר לשנות את רוע הגזרה, אפשר לחיות במקום שהחטופים כאן, אפשר לחיות במקום אחר. כל זה יכול לקרות. ויום הכיפורים הוא זה שמחזיר בנו את התקווה, להגיד לנו, תקשיבו, המציאות שלך בחיים האישיים, עם המשפחה שלך, עם המדינה שלך, יכולה להיות אחרת. וזה דבר שני שאני שואל את עצמי, בשביל מה אני מגיע ליום הכיפורים, זה הדבר השני. אבל אני רוצה להגיד לכם את הדבר השלישי והאחרון, שכשאני מגיע ליום הכיפורים, הוא אולי אחד הדברים שהכי משמעותיים לי. אתם יודעים, הייתי השנה ביום הכיפורים בבית כנסת שאני מאוד אוהב אותו, בנחלת יצחק, על שם הרב יצחק אלחנן קובנה. אני עוסק הרבה ברבנים, אגב קוראים לכם שריג, לא אמרתי, וזה אחד הרבנים שאני הכי אוהב אותם. בבית הכנסת שלו יש מצבה גדולה לזכרו של הרב קובנה, היה גאון מקובנה, ויש שם מצבות שהן עוד מימי קום המדינה. ופתאום התחיל להתנגן שם השיר של נתן את תוקף קדושת היום, נכון? מי יחיה ומי ימות ומי בקיצור. ופתאום אני רואה מצד ימין ככה, כמו שאתם רואים כאן לזכר עולם, אני רואה פלוני בן פלוני שנפל, איפה הוא נפל? בלטרון. מתי? תש"ח. פלוני לפלוני שנפל בכפר סבא הערבית, אני לא יודעת אם היה כזה בתש"ח. כפר סבא הערבית, היה ליד כפר סבא הערבית. זה הרוגי 48. ואז אני רואה חיילים פלוני בן פלוני שנפל בגבעת התחמושת ב-67. ופלוני בן פלוני שנפל, ואז זה מגיע ל-73, מלחמת יום הכיפורים, שנפל פה בתויית סואץ וכו'. ופתאום כל השמות האלה מתערבבים לי, עם השמות של מי שנפל
בג'באליה, בבית חנון, וממש מאחוריי, תוך כדי שהמזמור הזה, שאתם יודעים, אני חושב שזה אחד המזמורים הכי עצובים שמתנגנים לנו, והוא מתנגן לי בראש, עזרת נשים הייתה ככה מאחורה, ופתאום אני שומע שם איזו אישה זקנה, ממש מבוגרת, והיא מתחילה לבכות. ברגע הזה, כי באמת יש מכל הרגעים בתפילת יום הכיפורים, זה אחד הרגעים סוחטי הדמעות, והיא מתחילה לבכות, מי יחיה ומי ימות, ואני חושב לעצמי, מי הזה ומי הזה, ואני אומר, מי יודע, מי הבא איזה הותר לפרסום הבא יהיה לנו? מי המשפחה הבאה שאנחנו אחר כך נצטרך לבקר אותה? פתאום העצב הזה, הדיכאון הזה, הכאב הזה, פתאום היו לי הרבה בשורות קשות השנה שהתבשרנו, חוץ מבן דוד שלי שעכשיו ציינתי. ואמרתי, איך אפשר לחיות עם התודעה הזאת? הרי יום הכיפורים מהיום שמוביל אותנו הכי קרוב לרגע שבו אנחנו יודעים, שאולי השנה הזאת נקבל איזושהי בשורה, מי יודע מתי ומי יקבל את הטלפון, חשבתי פתאום מהרופא, הבדיקות הגיעו, התוצאות לא טובות, בוא בבקשה, אנחנו רוצים לדבר איתך, ומה יקרה למשפחה ששומעת את התשובה הזאת? מי יקבל את הטלפון הזה? גש בבקשה מהר לבית החולים, כי לא נותרו עוד הרבה שעות. טלפונים שאני לא יודע אם אתם מכירים, אבל המשפחות שלכם ודאי מכירות. הידיעה הזאת של העצב הנוראי הזה, פשוט אחזה אותי ככה וציירה אותי, ואז פתאום מגיע החלק, נכון, מה מגיע, מי יחיה ומי ימות, ואז מה אומרים, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים את רוע הגזרה, ופתאום אתה, אוקיי, שנייה, אפשר עוד לתקן, אולי הטלפון לא יגיע השנה, אולי יגיע בשנה הבאה, בואו, אפשר לתקן. ואז שמתי לב לדבר מאוד מעניין. אחרי שאני לרגע יוצא מהדיכאון, הוא תשובה, הוא תפילה, הוא צדקה, מעבירים, אוי, אני אתקן, זה יקרה, השנה זה לא יקרה, לא יהיה את הדברים המצערים. אבל אז פתאום, שמתי לב שהמזמור ממשיך, מה כתוב אחר כך? כי כשמך כן תהילתך וכו', לא תחפוץ ולא תמת, חכה לו, אל תהרוג אותנו, תן לנו עוד צ'אנס. ואז מה אומרים? תקשיבו טוב, אדם יסודו מעפר וסופו מעפר. אנחנו כמו ציץ, קצל עובר, רוח נושבת, אנחנו אבק ברוח. מה אתה מדכא אותי עוד פעם? רק עכשיו יצאתי מהדיכאון, אמרת לי שיש אפשרות לשנות את רוע הגזירה, ואתה מזכיר לי שהזמן שאנחנו פה זה זמן מהיר. תקשיבו, אני בן 40 ומשהו. אני אומר לכם, אני מרגיש כאילו רק אתמול הייתי עכשיו בכיתה ט'. אני אומר לכם, זה כלום, אני מכיר את החברים שלי מכיתה ט', אני נפגש איתם, כאילו זה היה אתמול. אני אומר שיש כאנשים בני 60, בני 70, אתם תראו, זה כאילו, זה עובר ככה. הרגע, החיים האלה, זה כלום. כמה זמן? אתם עכשיו בכיתה ט', גיל 15 פחות או יותר, 15, 14, 15, בסדר? תחשבו רק לפני כמה שנים הייתם ביסודי, בכיתה, אתם תסתכלו, מה, כבר אני בכיתה ט', זה עובר מהר. גם 80 שנה עוברות מהר, גם 90 וגם 100 שנים עוברות מהר. ואני פגשתי אנשים ברגעים האחרונים לחיים, ואמרו, איך זה עבר כל כך מהר? ואז פתאום אני אומר, למה אתם חוזרים לדכא אותי עכשיו, שאני עוד שנייה עוצם את העיניים בפעם האחרונה, ויותר לא אראה תשקיעות, ולא אראה יותר שמש, ולא אראה, איך אני יכול לחיות עם הדיכאון הזה של החיים, של הגורל הנורא הזה, שלי ושל כל מי שנמצא כאן בחדר? כי אף אחד אין לו אפשרות אחרת, כי כולנו בעוד כך או כך שנים נהיה פה. אין משהו אחר, אף אחד לא יספר לכם סיפור אחר, כולנו נהיה פה על הלוחות האלה של לזיכרון. אין אף בן אדם בעולם שזכה למשהו אחר, אולי אליהו הנביא, אבל אנחנו לא כנראה נגיע לדרגה הזאת. ואז פתאום, המזמור, הפיוט הזה, תראו מה הוא נותן לי תשובה לדיכאון שלי, באמת ככה הייתי בראש השנה, עם כל מה שאני אומר לכם. פתאום אומרים, ואתה הוא מלך אל חי וקיים. מה זה עוזר לי עכשיו שהוא מלך אל חי וקיים? אני הולך עוד שנייה למות. ואז כולם מתחילים לשמוח. אין קצבה לשנותיך, נכון, מכירים את השיר? לא צריך, תודה. פתאום שירים שמחים שמדברים, שמך נאה לך, קדש את שמך, אין קץ לאורך ימיך, אבל מה זה עוזר לי? ופתאום נפל לי רעיון שאני משתף אתכם איתו פה בפעם הראשונה, שהוציא אותי מהדיכאון של ראש השנה וגם של יום הכיפורים. ומה הרעיון הזה אומר? כן, אתה יודע איך אתה יכול לצאת מהדיכאון הזה, שהחיים שלך הם עוד שנייה פורחים? אם בחלק הראשון הפיוט אומר, מי יחיה ומי ימות, אני מדבר על החיים שלי, כן יחיה, לא יחיה, ימות. בחלק השני,
אין מילה אחת לא עליכם ולא עליי. על מי מדברים? אתה הוא מלך לך וקיים. כשאתה חי את החיים ככה, ואתה אומר, אני לא רלוונטי, אני לא מעניין בכלל. אתה יודע מה שמעניין? אתה וכל מי שמקדיש את שמך, ואנחנו רוצים לשים לך כתר מלוכה, וכל החיים שלי, וכל מהות החיים שלי, הם חיים שבהם אני קם בבוקר, כי אני באמת רוצה לחיות בשבילו. פתאום, תקשיבו טוב, הדיכאון חולף ברגע. אתם יודעים מה זה? חשבתי מה זה דומה? יש שני אנשים שנמצאים במצב שבו יש סיכוי שהם לא יחיו מחר בבוקר. אחד נמצא במקום של סכנה, והוא בפחד אימים, והוא מתחיל לבכות, והוא מיילל שהקדוש ברוך הוא יציל אותו, והשני הוא חייל שהולך לשדה הקרב, למשימה מאוד מסוכנת, וכל מה שהוא רוצה זה שרק ייתנו לו להיכנס ולעשות את זה. עכשיו אתה שואל למה? מה ההבדל ביניהם? הבדל פשוט. הם שניהם יכול להיות שבעוד כמה שעות יאבדו את החיים שלהם, אבל אחד יודע שהוא עושה כאן משהו שהוא הרבה יותר גדול ממנו, כי הוא חלק ממשהו ענק, אידיאל. יכול להגן על מולדת, יכול להגן על עם, יכול להגן על הקדוש ברוך הוא, אבל זה, לפחות אני משתף אתכם עבורי, אחד הדברים שהוציאו אותי מהדיכאון, הידיעה שכן, אני הולך למות, מתישהו, החיים שלי הם קצרים מאוד, כולנו כאן ברי חלוף, אבל אם אנחנו חיים את החיים, ואם אתם תחיו את החיים, מתוך זה שאתם תחשבו מי יחיה ומי ימות על הגורל שלי ומה יהיה איתי, אנחנו נחיה בפחד, בחרדה, כי אני לא רוצה לקבל את הטלפון הזה, אני לא רוצה לקבל את התוצאות בדיקות הנוראיות האלה. אבל אם אתם לא תחיו ככה, תחיו כל החיים שלכם, ותקומו בבוקר ותבינו שיש לי שליחות אדירה, ואני הולך לעשות כאן משהו גדול, ואני הולך לעשות משהו גדול בעולם של תורה, בעולם של מצוות, בשביל העם שלי, בשביל האמונה שלי, בשביל כל דבר שהוא גדול מכם, אתם תחיו, אתם תקומו בבוקר עם חיוך ענק על הפנים, ואתם לא תפחדו משום דבר, ושום דבר שבעולם לא יפחיד אתכם. אז אני רוצה ברשותכם לסכם, ולומר שאני מגיע ליום הזה עם 3 דברים. אחד, עיצומו של יום, עצם זה שאני מגיע הביתה ל-24 שעות עם הקדוש ברוך הוא, לכזאת תקופה משמעותית, זה כבר מרפא אותי לשנה שלמה. כמו שאמרתי לכם, חופשה עם אשתי של פעם אחת בשנה, נותנת לי אנרגיות לזוגיות לשנה. הדבר השני זה האמונה של תתארו לכם. זה לא חייב להיות ככה. כל הצהובים האלה יכולים להיעלם. כל החיילים שהותרו לפרסום, הם יכולים לחזור ולעולם לא להיות מותרים לפרסום. אפשר לשנות. זה לא ברירת מחדל. והדבר השלישי, זה שאם לרגע אחד נפסיק דקה ולחשוב עלינו, ונחשוב על דברים שהם גדולים מאיתנו, לא על מי יחיה ומי ימות ומה אני, אלא אתה הוא מלך לך וקם, וככה אני רוצה לחיות את החיים שלי, החיים שלנו יתמלאו בחיוך מפה לפה, בתחושה של שליחות, בשמחה, בלי שום חרדות, בלי שום פחדים. אז דבר ראשון אני רוצה להודות לכם על הזמן היקר שנתתם לי, ושזכיתי ללמוד ביחד איתכם תורה, זה דבר גדול. ולאחל לכם שנה טובה וגמר חתימה טובה, ותודה על הצוות שהזמין אותי, כל טוב.